שאתה כל כך סובל. במסיבה ממש טובה. עשי לי טוב. אלוף שאנחנו בכלל כאן, מה לנו בליים? לא יודעת, אבל פעם במיליון שנה הם מתנהגים למפה. יש אחלה אוכל ואחלה מוזיקה, אז יאללה, למי אכפת? מי אכפת? לא רוצה נדבות, זה פתטי. מה הם צריכים לבוא בכלל? אתה יודע מה פתטי? אתה. סליחה? אתה יודע, יש פה מספיק בנים שרוצים לרקוע איתי. אולי זה אלוף, כי זה רק הם חושבים שאני קרובה של איזה כוכב טלנובלות. אתה יודע מה יותר עצור? שהיחיד שאני רוצה לרקוע איתו כאן זה אתה. אולי אני הפתטית.